ניגנתי גיטרה חשמלית. האליל שלי אז היה קלפטון, כמובן. הייתי רץ על הצוואר בלי סוף. לומד את הסולוים שלו, ממציא סולוים משלי. היה לי שיער של שנתיים וחצי שלא הסתפרתי, וזקן, וכל העסק. ואז כמובן ג'תרו צעצועים, Living in the Past. וזה היה כל כך אחר ושונה וכל כך מיוחד, שזה היה לי ברור שאני הולך לנגן את המוזיקה, זהו. באיזשהו שלב גיליתי את הבוזוקי האירי. זה כלי שנורא משך אותי מהרגע הראשון. הצלילים המיוחדים בשילוב עם המוזיקה האירית פשוט היו בעיניי נהדרים. זה התחיל באמת מהבוזוקי היווני, ששני מוזיקאים, באיזשהו אופן מוזר, בלי לדעת אחד מהשני, הגיע לידיהם בוזוקי יווני, והתחילו לשחק עם הכלי, וזה נורא מתאים למוזיקה האירית, שבאיזשהו מקום הסולם הבסיסי שלה זה רה. והכיוון הבסיסי הזה של רה להרה, שהוא בעצם סוג של אקורד פתוח, מאוד מאוד מתאים למוזיקה האירית. הכלי העיקרי הוא בוזוקי. מנדולינה קצת, ובארן. אני זכרתי את התנועה שהם עושים עם היד, והתחלתי לחכות את זה עד שזה התחיל לקרות לבד. בכלי נגינה עממיים, אתה בדרך כלל לומד לבד. אתה לומד מחיקוי של האבא שלך, השכן. זה היה מסע ארוך של גילוי, מסע מרתק, מסע מדהים של גילוי שהוא נמשך עד היום, הוא לא נפסק. אני עוד לומד כל הזמן. תהליך ההתארגנות שלי הוא לא קצר. פורס את כל האלקטרוניקה, מחבר את החוטים, ממקם את המיקרופונים שלי, ורק אז מתחיל התהליך של כיוון הכלים. יש לי 18 מיתרים לכוון, שני whistles וטוף. אם הטוף לא יהיה מכוון, צוף יהרוג אותי. בטח שהייתי שמח לנגן גיטרה חשמלית, אבל טוב לי ככה. בכלל, השאיפה שלי מאז ותמיד הייתה שיהיה למוזיקה שאני אוהב מקום בארץ. גם לכלים, גם למוזיקה, ולשמחתי זה קרה.